בוקר טוב, אז היום בבוקר רציתי ללכת לכושר, אבל אני פשוט קמתי ממש מוקדם, קמתי בשבע כדי לערוך את הוולוג מאתמול, ושרון עוד לא התעוררה, ועד שהיא התעוררה כבר היה קצת מאוחר מדי בשביל ללכת לעשות כושר. אז כשאנחנו נחזור בצהריים, יש לה פגישה עם הצוות של מק, אז אמרתי שכשהיא תחזור אני אלך לחדר כושר, ואז אני כבר אעשה, יש פה פריחה ויש פה ג'קוזים וכאלה, אז אני כבר ממש אנצל את כל הדברים הטובים שיש במלון המדהים הזה. עשיתי לעצמי אספרסו. כזה כיף לקום פה בבוקר ולהתאפר. טוב, אז יאללה, אתם תראו אותי מאופרת, ביי. מוכנה, והיום יש מלא מלא שמש, ואמור לעלות עד 16 מעלות, אני לא יודעת, אתם לא רואים את השמש, כי אני מנסה לצלם את השמש, ואי אפשר לצלם שמש, אבל שמש, הנה, שמש היום, ואמור לעלות עד 16 מעלות, אז אמרתי, אני לא אקח את כל המעיל העווה שלי, אני רק עם טי-שירט, ועם הסמלה, ועם ז'קט קל, שמתי מגפיים, אני מקווה שלא יהיה לי קר. לארוחת בוקר החלטתי ללכת על פירות היום, ודווקא לא להעמיס יותר מדי פחממה, כי שמתי לב שאוכלים פה לא מעט פחממות, אז לקחתי רק לקצת פחממה את המוזלי הזה, והיוגורט הזה זה עם סוכר חום ואפרסמון. חייבים לראות את הבננות, תראו, תראו איזה בננה קטנה. אנחנו באנו לסנסוג'י, שזה המקדש הכי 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 מפורסם. בכניסה לזה יש כאילו שוק עם מלא דברים אותנטיים ומלא נשים לבושות כאן עם כאילו קימונואים, וזה נורא מסורתי. זה מהמם! קנינו קימונואים, אני קניתי לבנות וגם לי, שיהיה לנו לפורים. כולם לבושות ככה כאן, שזה ממש יפה. איזה יפה זה לגבר. כן. זה יותר יפה, זה נורא יפה. נורא יפה. אתם חושבים שעידן היה זורם איתי? הנה, למה פה מותר חצובה ואתמול אמרו לי שאסור? נכון. הם מהממים. חצובה ענקית. הם מהממים. תראי איך היא מחייכת, איזה חמודה. החבר שלה נראה סובל. כאילו, מה לבית אותי לפה בשביל להצטלם את הפוזות כמו שהייתי עושה לעידן? מה הם עושים? הנה היא קיבלה משהו, מה היא קיבלה? מה כתוב לה? הם כולם מבסוטיות. מה זה? אני הבנתי. מה הבנת? הבנתי. הבנתי. It's your for, זה כאילו a fortune. Only if you drew a bad fortune, please tie it to the rock. אם כאילו נכנסים לפה, אני הבנתי. אוקיי? את נותנת 100. את פותחת אחד, הם משקשקים, זה מוציא להם מה יהיה העתיד שלהם, הגורל. אם הם קיבלו משהו רע, הם תולים את זה כאן. אם הם קיבלו משהו טוב, אז הם לוקחים את זה הביתה. קיבלת משהו טוב? תראה, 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 אחד יוצא, זה מלא בכאלה בפנים. אחד יוצא. ואז היא צריכה להוציא את המדינה. כן. רגע, למה היא הכניסה? נראה לי את זה חזרה בטח. הם מסתירים את זה. הם מסתירים, בא לי גם, אבל אני לא יודע מה כתוב. אבל אני לא יודע מה כתוב. אין לי שיסביר לנו. הנה, לא, הן לא מסתירות. הנה, הן מבסוטיות. אני אשאל אותה? היא צוחקת. אפשר לשאול אותם? כן, בוא נשאל. היי, היי. It's good? It's good? בטו. No? בטו, בטו. Good? Very בטו. Very bad? Very bad? Very בטו. Oh, no. English? English? No. English? Bad fortune. Weak Ned trees has lost leaf branches. They have wait long until go get recovered. Having expensive desire to climb up the ladder to clouds. Your mind get confused. Uh-oh. At least you may be peace and safety. You should be more careful at your way. Stay alone, being unknown to other people to have hold problem inside. Your request will not be granted.
The face of Gibbs Bed Long lost articles will not be found. The person you wait for will not come over. יו, אני אביא לך חיבור. אני אביא לך חיבור. שוטפים פה את הידיים מזה. יואו, איזה יפה היא. וואו, תקשיבו, אני התייעצתי עם כמה אנשים לפני שבאתי לפה, וכולם אמרו לי פה אחד שאפשר לוותר על המקום הזה, ואין סיכוי שהייתי מוותרת על המקום הזה. אם אתם באים ליפן, עזבו אתכם מכל השופינג וכל מה שנראה כמו ניו יורק וזה, שזה מהמם גם, אבל זה יפן. תבואו, תחוו תרבות. באמת, כולם פה לבושים כאילו מסורתי. זה בעיניי פי אלף יותר מרגש, וסוף סוף אני כאילו ממש מרגישה שאני ביפן, כי טוקיו כל כך מודרנית, שקצת מפספסים את האותנטיות של המסורת היפנית, שהיא כל כך ישנה וכל כך מעניינת וכל כך יפה בעיניי, ואין סיכוי, אל תוותרו על המקום הזה. אם אתם באים לטוקיו, תבואו. קצת רחוק ממרכז העיר, אבל זה מדהים. זה הכי מדהים. אז היינו בסטארבקס, שתיתי פרפצ'ינו בטעם מאצ'ה. היה ממש טעים. אמרתי לשרון, אבל יכלתם לקרוא לזה וניל, והייתי מאמינה. לא היה לזה ממש טעם חזק של מאצ'ה. ועכשיו אנחנו ממשיכות, חוזרות למלון. אני הולכת לחדר כושר, ונראה לי מה שאמרתי לכם בבוקר, שאני אבדוק את הג'קוזי. הנה המגדל התקשורת המפורסם של טוקיו. טוב, לא יודעת כמה הוא מפורסם. קצת מפורסם. אז אנחנו עכשיו במונית, לבשתי יפה לארוחת ערב, ויש לנו שעה וחצי לעשות שופינג. סתם, ללכת לראות אזור כמו שקוראים לו גינזה, שזה אזור כאילו גם יפה ויוקרתי עם חנויות יוקרתיות, למרות שכאילו ראיתי שלגמרי יש שם זרה ויוניקלו וכאלה, שאנחנו גם מאוד אוהבים. אז אנחנו בגדול נלך לראות מה קורה, ואנחנו בדיוק מגיעים, ואתם חייבים לראות כמה אור. תראי את האומגה, תראי את השטרה. וואו. מדהים, מדהים. זה יותר מרשים לבוא בערב. תראו כמה אור יש עליי מהמגדלים, כן? אמצע הלילה, זה מדהים. לפני כמה ימים, לא, זה אתמול, אני כבר מבולבלת, אני כולה פה יום אחד. קיצור, כשהיינו בהרג'וקו, העליתי תמונה על הסטורי של מסכות בד שהיו נראות לי פשוט יפות, של כל מיני דובונים עליהם וזה, והאינסטגרם שלי הופצץ עם הודעות פרטיות ממכם, שאומייגאד, אומייגאד, זה של BTS, הלהקה הקוריאנית, וזה וזה וזה, ויש להם גם מותג איפור משלהם, ואת חייבת לנסות, בבקשה, ותעשי סרטון שאת מנסה את המותג שלהם, ואני כאילו, אוקיי, טוב. אז עכשיו נכנסנו לאיזה חנות ביוטי, והראיתי לה את התמונה, ואמרתי לה, יש לכם את זה? אז היא אמרה, לא, זה קוריאני. אז אני אומרת לה, כן, אבל ראיתי את זה כאילו פה, ביפן. אז היא אומרת לי, יש אזור שקוראים לזה שינוקובו, שזה כאילו הקוריאה טאון כאן בטוקיו, ויש שם מלא מותגים ומוצרים קוריאנים. היא אמרה, את יכולה ללכת לשם לקנות אפילו את האלבום שלהם, את יכולה לקנות את האיפור שלהם. אז אנחנו מחר, אחרי כל האירועים של ה... מק שאנחנו צריכים לעשות, אז אחרי זה אנחנו נלך ונקנה מלא טיפוח קוריאני, ואני אקנה את המותג של הלהקה הקוריאנית, ואני אעשה על זה סרטון. איזה התרגשות. אם אתם מתרגשות, תרשמו לי בתגובות לסרטון. אז אנחנו פה עם ארוחת ערב עם כל הצוות ממק, ואנחנו כבר בקינוחים באימאלה. וואו, עכשיו עזבו את זה שכל האוכל היה פשוט מדהים. שרון, נכון, את רוצה לחזור לפה? וואו, מחר. אמרתי לכם. ועכשיו הקינוחים, כאילו, אימאלה. קרמבולה, גלידה וטעם תה ירוק, סופלה עם כל מיני וטעים, ואימאלה. פשוט טעים. It feels like you're grabbing me, right?
legit. Can I keep that in the vlog? That was totally captured. That was totally captured. You guys have to learn, you need to be careful around a vlogger. You never know what might be online. This is your last invitation. So what should I say about the new MAC spring collection? What can you not say about it, right? Not a lot, because you haven't seen it. Right, yet. Tomorrow, I'm so excited tomorrow. Ooh. What do you think it's gonna look like? I think it's gonna be pastel. Sheer, dewy but not shimmery. Yeah. Mm-hmm. Am I good? You're on the right track. Yeah, close. And maybe blossomy. Like blossomy. What? Maybe that's why we're in Japan. Oh, oh, did I ruin the surprise? Yay! Anyways, we'll have to find out tomorrow. So good night. Bonne nuit. Bonne nuit.